How many of you believe that it's time for a revolution in Israel? בוא ניכנס לקריאה שלנו. בוא ניתן להריסות להשתקם בקרבנו. We would see righteousness, Father, springing out of our communities in every single area. אליו הוא כנס שנתי בו צעירים ובני נוער מישראל ומרחבי העולם באים ביחד לדרוש את פני האדון. I want to see a revolution of people knowing Jesus, that it will change every city we come from. מטרתנו היא לראות את הדור הזה נכנס לתוך נוכחות של אלוהים, באמצעות הלל, תפילה ולימוד דבר אדוני. בואו גם אתם אליו בהנגר 11, נמל תל אביב, בין התאריכים השביעי עד התשיעי ליולי, ותהיו גם אתם עדים לשינוי.